12 עמודים עם 17 המלצות. כמובן שלא קרה כלום בעקבות הדוח הזה, אבל אני לא אלה את חברי המועצה בכל הדוח הזה, כי כבר בשעתו הקראתי אותו וגם חילקתי אותו כמו לחברי המועצה, אבל הבעיות ברשת קהילה אופניים בכל מה שקשור לעבודת הסייעות לא הסתיימו מאז. עכשיו, יש בעיות למכביר, ומי שרוצה את דוח הצהרונים, אני מוכן לשלוח לו אותו, להגיש אותו גם בארקופי או באיזה קישור. הדוח באמת מפרט את כל הבעיות, אחרי שנפגשתי באמת עם מאות הורים וגם עם בעלי מקצוע, גם מהעיר וגם מחוץ להם, ערים אחרות, כדי ללמוד על המצב. אבל יש בעיה שהיא בעיה עיקרית, לדעתי נפתור אותה מותי, פתרנו 70% מהבעיה. עיקר הבעיה זה העניין של הצוותים. שהצוותים, סייעות, הן לא קבועות. וזה יוצר בעיות ברשת, בגנים. הצוותים לא קבועים, אז גם יש פגיעה בילדים. ואני חושב, כמו שאנחנו קריית חולון, אנחנו לא סובלים מבעיה של כוח אדם. שלנו יש משרה פתוחה, מוציא מכרז כוח אדם, יש מי שרוצה להיות עובד עירייה. פה הצוותים קבועים, זה לא שהיום מישהו עובד במחלקת ארנונה, מחר הוא לא בא, מחרתיים הוא עובד במחלקת הנדסה. ולצערי, אצל הסייעות זה כך פועל. ולכן... למה הן לא קבועות? חסר כוח אדם בכל הארץ. רק אתמול או שלשום ראיתי את דוקטור שי פרוקמן, שהוא היום במקום קמינסקי, שיוצא בקריאה, הוא היה חבר מועצה פה, שיצא בקריאה לממשלה ולהסדיר את כל הנושא, בכלל לא קשור לחולון. כל הנושא של הסייעות הוא בכלל לא קשור לחולון, והקורונה עשתה את מה שהיא עשתה, חלקם חולות, כן, חלקם לא חזרו לעבודה, חלקם מפחדות לחזור לעבודה בגלל הגיל, בפגיעה אפילו שמוכר. רגע, בנו, אם תמשיכי עליו, התשובות גם שראש העיר גם כתב וכתבו כתב. רשום, חסר עד 37 סייעות. אז גם לא... לא, אני רק אומרת שכאילו למה הם לא קבועות. בעיית הקורונה, לא שאני מתעלם ממנה, אבל כאמור, המחסור בכוח אדם בתחום נולד הרבה לפני הקורונה. בכל מקרה, מה שכן מצאתי זה שבמקומות, בערים, שבהן הסייעות הן עובדות עירייה, זה לא שאין בעיה בכלל, אבל הבעיה היא פחותה בהרבה. ולכן אני מציע למועצה לקבל בחזרה את עבודת הסייעות לעירייה. אני משער שאחת הטענות נגד הדבר הזה תהיה שחלילה הסייעות תיפגענה בשכרן. אז אני רק רוצה, לא, אני צפיתי פני עתיד, אני עשיתי רשימה שהיא רשימה חלקית, אני משער שיש עוד הרבה ערים, אבל עשיתי רשימה של מספר ערים שבהן העירייה מעסיקה את הסייעות, ואף על פי כן הן לא נפגעו כלל והן עובדות ב-100% משרה. אז הערים הן כאלה, פתח תקווה, שלומי, נתניה, באר שבע, בת ים, ורסר ציון, מגידו, רחובות, נשר, בקעת הירדן, רמת גן, אשקלון, גבעתיים, כרמיאל, יבנה, שומרון, גבעת שמואל, הרצליה, רעננה, טבריה, הוד השרון, עקרון, פרדסיה, נהריה, פרדס חנה, מטה יהודה, ראש העין, דימונה ואשדוד. בכל מקרה אני משער שבמידה, ואם המועצה תקבל את ההחלטה, אני חושב שיהיה הרבה יותר קל לגייס עבודות לעבודת העירייה מאשר לחברת מוסדות. תודה רבה. אין כוח אדם בכל הארץ.